תקע שנכנס לשקע מצית המקורי של הרכב, שקע מצית שיהיה עדיין חיבורים למי שרוצה להכניס מטען לטלפון או לא משנה מה. מפה זה הולך לדיודה אידיאלית, מפה זה הולך לממיר DC to DC 5 אמפר, כניסה מנעד גדול של מתחים מ8 ועד 32 וולט, וזה הולך למפצל. מהמפצל יש לנו פה מוניטור מתח, BM2 זה נקרא. יש לנו יציאה לשקע מצית עם תקע שיוצאים ממנו 2 שקי USB בשביל מצלמות דרך במקרה הזה, ויש לנו בית נתיך 15 אמפר, מצבר 70 אמפר שעה עם BMS. יש לו יציאה של אלדרסון אם רוצים להתניע ממנו רכבים, שזה לא עובר דרך ה-BMS, ושקע שיוצא מה-BMS.